לילה טוב ומבורך ובשורות טובות לכלל ישראל ולאוהבי ואוהבות התורה הקדושה. היום אני רוצה ללמוד איתכם מתיקות של תורה. חוץ מהרעיון הנפלא והנשגב, תראו איך פרשנים יורדים לרזולוציות הכי נמוכות, או עולים לרזולוציה הכי גבוהה. איזו התבוננות, איזו עמקות בכל פרט. קראנו את ברכת יעקב לבנים. טוב, הוא מברך את כולם. יוסף, שמעון, לוי, יששכר. 3 בנים בולטים בברכה המיוחדת שלהם. הברכה היא השם שלהם. יהודה, אתה יודוך אחיך. גד, גדוד יגודנו. דן, ידין עמו. איזה יופי. למה? אומר על זה הכלי יקר, יתרה מזאת. זה 3 השבטים שנמשלו לאריה. יהודה, קרע רבץ כארי, וכלבים יקימנו. דן, אומר משה רבנו, גור אריה, יזנק מן הבשן. גד, ברוך מרחיב גד, כלבי שכן, אומר גם כמשה רבנו. מה יש בשבטים הללו? מה יש באריות הללו? אומר הכלי יקר, אלו 3 השבטים שנלחמו מלחמות השם. אלו 3 השבטים שקמו ועשו מעשה. אני אקח כמשל את דוד המלך. תראו, כל עם ישראל שמע את גוליית. אף אחד לא קם. אף אחד לא מעז. דוד המלך לא מפחד מגבוה קומתו, מהחנית שלו, מהצינה שאופפת ועוטפת אותו מכל העברים. הוא קילל את השם. הוא ביזה את השם. אני חייב לתפעל את האירוע הזה. שמשון. איזה נשק היה לשמשון? אם לדברי חז"ל ששמשון בכלל חיגר היה, נכה משתי רגליים, זה יושיע אותנו. זה יעשה מלחמה עם פלישתים שלבושים בשריון, רוכבים על סוסים. איזה נשק יש לבחור הזה? לחי של חמור? עם זה הוא נלחם? עם זה הוא הורג? האנשים הללו לא הסתכלו על המציאות. הם הסתכלו על כבוד השם. עכשיו אני רוצה להגיע לנקודה שקשורה כנראה גם לימינו אנו. אומר הכלי יקר בשם רבנו בחיה. אתה קורא את הברכה של יהודה. תראו, יש פרשנים שבדקו אפילו את האותיות של הברכה. רבנו בחיה בדק ומצא שכל אותיות האלף בית נמצאות בברכת יהודה. חוץ מאות אחת, האות זין. יהודה רוצה לומר, אני יוצא למלחמה, כמו אריה, אבל אני יודע טוב מאוד מי מנצח מלחמה. לא החרב, לא החנית. ריבונו של עולם הוא זה שפותר את המלחמה. כך יצא יונתן בן שאול למלחמה. אין לו חרב. איך? השם. אין מעצור להשם להושיע. מה חשבתם שלריבונו של עולם זה משנה אם יש פה 1,000 חיילים או 2? 32,000 כמו בהצעה הראשונה של גדעון, או 300 האנשים המלקקים? מה זה רלוונטי המספר? מי שקובע את התוצאה זה ריבונו של עולם.
המספר לא משחק תפקיד, ואולי דווקא בשביל זה, במלחמות הללו, מופיעה ישועה בדרך כל כך לא ריאלית, כדי להוכיח מי פה מנהל את העולם. שוב, אם אנחנו חפצי ניצחון, את האמונה הפשוטה הזאת, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות.